יוגה טיפולית שעוזרת להחלמה של חולי סרטן. נכון. אז אני מקשיבה. אז בעצם אנשים שמגיעים אלינו למרכז ליוגה טיפולית, הרבה פעמים זה אנשים שרק מגלים שהם חולים בסרטן. ועצם הגילוי הוא מאוד מאוד קשה, קצת דובר על זה קודם. אז בעצם, קודם כל היוגה עוזרת באופן מנטלי, להתמודד עם הגילוי הזה. כן? כל אחד מאיתנו יכול לדמיין מה היה קורה לו, היה מרגיש את זה. זה יכול להיות דיכאון, חרדות, כל דבר, זה לא נעים. אז קודם כל מנטלית, התרגול של היוגה הוא מחזק אותנו מבפנים ועוזר לנו להתמודד עם זה. עכשיו, איך זה עוזר לנו? גם באופן מנטלי אנחנו פשוט, בגלל תרגילי נשימה, תרגילי הרפאיה ותרגילי גוף, אנחנו מרגישים פחות מדוכאים, יותר מחוזקים. זה גם הורמונלי, כמו שדיברתם קודם, זה גם משחרר הורמונים. אנחנו רואות את רואי מה שהוא עושה עכשיו. כרגע רואי מדגים את תנוחת הלוחם, למשל, יש כמה תנוחות לוחם, וזה תנוחות עמידה, שהם לא סתם קוראים להם תנוחות לוחם, זה תנוחות שמאוד מחזקות את הלחימה הפנימית שלנו. הופכות אותנו יותר אמיצים בעצם. שזה חשוב לחולי סרטן. חשוב מאוד. בעצם מה ההבדל בין יוגה רגילה ליוגה טיפולית? אז יוגה טיפולית זה בעצם לקחת את כל הכלים של היוגה ולהתאים אותם לדרישות ספציפיות של אנשים. זה יכול להיות סרטן, זה יכול להיות כאבי גב, שזה בעצם רוב הבעיות. זה מאוד נפוץ. ואז אנחנו בונים בעצם לבן אדם תוכנית ארגון שמתאימה לו. בעצם הטיפול מורכב גם משיחות, או שזה אך ורק תרגול יוגה? אם יש צורך, אז כן. יש אנשים שיש להם צורך גם בשיחות, אז גם לזה יש מקום. אז זה בעיקר תרגול של תנוחות, תרגילי הרפאיה, יש כל מיני שיטות איך להירגע, וזה גם מחזיר אותנו לסרטן, יש הרבה אנשים שהם או חולים בסרטן או עוברים טיפולים, ומאוד קשה להם לישון. וזה גם משהו שמאוד מאוד מחליש את המערכת החיסונית, ובעצם מפריע לגוף להיאבק במחלה. אז לחולי סרטן מותר לעשות את כל תנוחות היוגה? לא את כל תנוחות היוגה, אבל חלק. מה שמיוחד במורה ליוגה טיפולית, שיודע להתאים לבן אדם מה שנכון לו, ויודע לא לתת לו את מה שלא נכון לו. אז יש אנשים שלא יכולים ללכת לקבוצה רגילה, אז הם צריכים לעשות יוגה טיפולית. ואנחנו גם מדגישים תרגול בבית, זה גם יכול מאוד לעזור. כלומר, אם אתה תיקח ותהפוך את זה קצת יותר לחלק מהחיים ולא תלך פעם בשבוע לחוגיות. לשגרת חיים ולא לחוג. כן, זה לא חוג. כי בעצם גם יוגה משלבת המון נשימות. כן, הרבה נשימה, הרפאיה. והנשימה, באמת, זאת אומרת, אתה תופס את עצמי, עוצרת, נושמת, זה הופך רגע אחד לרגע אחר. נכון, לגמרי. אנחנו לפעמים שוכחים לנשום, וזה לפעמים גם קורה מפחד. חוסר תשומת לב, חוסר מודעות. אז אנחנו מחזירים את המודעות הזאת בחזרה לאותם אנשים. חוץ מתנוחת הלוחם, יש עוד שמות של תנוחות שמתחברות לך לחולי סרטן שהם... תראה, אנחנו עובדים הרבה עם זרימה של תנוחות. זאת אומרת, יש כל מיני סדרות שאנחנו מחברים. מה אנחנו רואים עכשיו? זה לוחם 2. קודם זה היה לוחם 1. יש הרבה תנוחות גם בעמידת 6, תנוחות על הגב, כי לפעמים יש אנשים שבאמת אין להם הרבה כוח, שהם תוך כדי טיפולים, אז יש כל מיני תנוחות על הגב שאפשר לעשות, שהן גם עושות עבודה, גם בלי שעומדים, או... חוץ מזה, הרבה עבודה עם, כמו שאמרנו, נשימה ותרגילי הרפאיה. יפעת גולדמן, רועי אריאלי, אני מודה מאוד לשניכם. תודה רבה.